ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, מנצחים יחד בערוץ 20. אני שמעון ריקלין, איתי מיכאל דבורין. אהלן. איילת כהנא, מקור ראשון ערוץ 20, אהלן, ערב טוב. אבל לפני שאני פונה אליהם, אני רוצה להפנות אתכם. אני לא יודע אם ראיתם, היום התקיים מופע, לא יודע איך לקרוא לזה, קרקס, בידור, גניבת דמוקרטיה, שודדים, הזיה. כל הפיד הימני, כל האנשים ברשת הימניים היו בטירוף. הם התעצבנו מאוד מעצם הדיון של 11 שופטים מבית המשפט העליון, האם נתניהו יכול להרכיב ממשלה או לא, בשעה שיש חוק יסוד מאוד ברור שאומר שהוא יכול. אני לא רוצה לשים לכם פה הרבה ציוצים והרבה דברים, אני אתן לכם את אבישי עברי, נראה לי שהוא היה הכי קיצוני, במקביל מנדלבליט מינה את עצמו גם לפרקליט המדינה, הוא גם יועמ"ש וגם פרקליט המדינה, זה מה שאבישי עברי כתב. איילת, בבקשה תקראי לנו. כן, מנדלבליט מינה את סוסו למשנה לפרקליט המדינה לעניינים מנהליים. שמעון, זה מאוד מצחיק אותך, אין רואה. המינוי יובא מחר לאישור פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה, שזה כמובן אותו אדם, החל מיום שישי. כן, תגיד לי דבורין, באמת, אני מבין שאתה מר דבורין, כמו שאני קורא לך. אתה עורך דין סולידי. בהחלט סולידי. תגיד, כמה זה באמת מטורף, הרמיזה לקליגולה, לזה שהיועץ המשפטי לממשלה, שכן נגדו יש חשדות, והאיש היחידי שיכול להעמיד אותו לדין או לבדוק אותם הוא הפרקליט המדינה, ממנה את עצמו לפרקליט המדינה. מה אני לא מבין פה, מר דבורין? לכל הפחות מוזר, אני מסכים איתך, במיוחד שאתה נזכר שבגלל היועץ המשפטי לממשלה לא הצליחו, או הייתי אומר מועמדותו של דן אלדד, להמשיך בתפקיד פרקליט המדינה, בעצם סוכלה. זאת אומרת, הוא גרם לזה, הוא הרים ורץ לנגוח. בסדר? ובסוף כן. הוא מסיים גם באותו תפקיד. והוא גם כותב לחבר'ה, הוא אומר, אל תדאגו, הכל חזר להיות בדיוק כמו שהיה, לפני שהגיע האיש הרע הזה שעכשיו כבר לא איתנו. כן. ואני מזכיר לך שגם הם ניהלו ביניהם איזה סוג של בוררות, שלא פחות ולא יותר מאשר אליקים רובינשטיין הוא זה שברר ביניהם, ומה התמצית של הבוררות? בוא נחזור ולהיות חברים, אתה תהיה בפינה שלך, אנחנו נמשיך לעשות את שלנו. תחזור לכלכלה. אלה דברים שלא היו עוברים בשום רשות ציבורית אחרת, נקודה. כן, אבל רק להעיר שבאמת בשל הסדר של איך שהדברים עובדים, ברגע שאין פרקליט מדינה שהוא מכהן כרגע, אז כן, כל מי שמנהל עכשיו את הפרקליטות זה היועץ המשפטי לממשלה. אני חותב נעשה דיון, אני רוצה לשמוע גם את הסיכום, חכו שנייה, אני רוצה לשמוע גם סיכום היום ממך, ואז נדבר על זה כמה אנחנו נמצאים בסיטואציה נורמלית. אני אגב חושב שירדנו מהפסים, אבל זה רק אני, יכול להיות שאני טועה. רן רזניק, ערב טוב לך. לא. כן. לא. הוא זמין או לא זמין? ערב טוב, רן רזניק. אהלן, ערב טוב. כותב, פרשן בכיר בישראל היום, פרשן בריאות בכיר, מה שלומך? ריקלין, לא שמעתי אותך, תשאל שוב. אני שואל, מה שלומך, מה שלומנו מבחינת הקורונה? טוב, רן, לדעתי יש לנו בעיה, תשפר את הקליטה, אנחנו נעשה פה דיון באולפן ותכף נחזור אליך. איילת, בואי נעשה את הנתונים. מה יש לנו היום מהדיון, ובעיקר לפי ההערות של השופטים, לאן אנחנו הולכים? מה הכיוון? טוב, אז בואו נעשה סדר למי שקצת מתקשה לעקוב. היום החל היום הראשון בדיונים, מתוך יומיים. גם מחר התנהל דיון היום. הדיון היה בעניין העתירות שמבקשות לפסול את נתניהו מלכהן כראש ממשלה, הנאשם בפלילים. העותרים, אתה יודע, היה קצת מוזר מאוד לשמוע את הטענות שלהם. יש טענה מאוד מאוד מרכזית שהם יכלו להציג אותה, וזה באמת המניעה של ראש הממשלה לתפקד בזמן שיש לו משפט שעומד להיפתח ב-24 לחודש. אבל הם מצידם... בזה בחרו, הם לא השתמשו. בזה הם לא השתמשו. מה שהם כן בחרו להשתמש, זה לבחון את שיקול הדעת, ריקלין, של חברי הכנסת, של 61 ויותר חברי הכנסת, שהולכים להמליץ על נתניהו. אז הם גם מבקשים לשקול את שיקול הדעת, לבחון את שיקול הדעת הזה של חברי הכנסת, האם הוא סביר או האם הוא בכלל לא סביר, וגם רוצים לבחון את שיקול דעתו של נתניהו, האם לקבל למעשה את החתימות האלה מידי חברי הכנסת. עכשיו, למה זה הזוי? פשוט, קודם כל, גם השופטים, גם הנשיאה חיות, גם המשנה לנשיאה, שופט מלצר, פשוט יושבים שם ואומרים, חבר'ה, תביאו לנו דוגמאות איפה הדבר הזה קורה בעולם. אתם מבקשים מאיתנו שני דברים. א',
אתם מבקשים מאיתנו לתקן חקיקה של חוק יסוד. אנחנו מזכירים לכם שאנחנו שופטים, אנחנו רשות שופטת, אנחנו לא רשות מחוקקת. כן, זה היה קצת מפתיע לשמוע. כן, הם לא חוקקו חוקים. מצד שני, אומרים, גם לגבי כל הסיפור הזה, לא מדובר בהליך מנהלי שאנחנו כרשות שופטת יכולים להתערב בעבודתה של הכנסת. מדובר פה, הם מסכימים למעשה עם כל שורת הבכירים. היועץ המשפטי לממשלה, היועצת המשפטית של הכנסת, עורכי הדין של הליכוד, של נתניהו ושל כחול לבן, שאומרים למעשה כל ההליך הזה הוא הליך חוקתי, הוא לא הליך מנהלי, מה שאומר שבית המשפט לא יכול לבחון אותו בכלל בעניינים רגע, אבל נדמה לי שאלעד שרגא קורא לראש הממשלה יצור. כן. ואת זה אפילו שופטי בית המשפט העליון תקנו אותו חיות. כן. ונדמה לי שגם, אם הבנתי נכון, מר דבורין, חברי הכנסת לא מבטאים את רצונו של הבוחר. כן, גם זה ניתן. בדמוקרטיה שנמצאת על הגיבה. גם זה ניתן. אבל תראה, אתה יודע, האקטיביזם השיפוטי הוא כמו איזה, איך אמרת קודם, יצור, אז אפילו נגדיר, הוא כמו איזה מפלצת שהולכת, וכמו שריר שהולך וגדל, ולכן גם באה התעוזה של העותרים שהולכת וגדלה מפעם לפעם, והם אומרים, בסדר, אז יש חוק, אבל אנחנו חושבים שזה לא בסדר, שראש ממשלה שנאשם בהאשמות כאלה חמורות יכהן וירקי וכל מיני פלפולים משפטיים. למה? כי הם יודעים שהם יכולים. שאם ההרכב הנכון, אם השופטים יהיו מספיק קיצוניים, ויש כמה שופטים כאלה, אתה יודע, ראיתי היום בדמרקר, כבר סימנו את השופטים שיהיו מוכנים ללכת עוד צעד קדימה, להתעלם מהחוק, לפסוק נגד החוק. יש יותר פגיעה בדמוקרטיה מזה, מר ריקלין, אני שואל אותך. אני לא יודע מה לענות לך, מר דבורין, כי אני חושב שאלה שמדברים בשם הדמוקרטיה, והולכים נגד הדמוקרטיה ונגד החוק, אתם צריכים להבין, צופים יקרים, החוק הוא מאוד ברור, נתניהו יכול להרכיב ממשלה, כל עוד שהוא לא הורשע בדין. אני צודק מר דבורין? אז מה באים האורחים? יכול להיות ראש ממשלה כמובן. יכול גם להיות עד הרשעה חלוטה, כלומר עד אחרי הערעור. ועבירה שיש בה כשיש עם הקלון. רק בעבירה שיש עם הקלון, בדיוק. כן, אתה מבין? אז בדיוק, החוק הזה מאוד מאוד ברור, וגם השופטים אומרים לעותרים, איך אתם עוקפים את החוק הזה, איך אתם מתמודדים עם החוק הזה. אז מה הם באים ואומרים? כן, אבל נתניהו הוא לא ראש ממשלה נבחר, הוא ראש ממשלה שמכהן מטעם עקרון הרציפות, הוא חבר כנסת, אז באים השופטים ואומרים, נכון? זה פלפולים. והסעיף הזה בחוק מדבר על חבר כנסת. סליחה, אבל הם עושים פה טובה, מר דבורין. מר דבורין, הם לא היו צריכים בכלל לקיים את הדיון הזה. לא היו צריכים לקיים את הדיון. הם לא היו צריכים לקיים, עושים לנו טובה. הם היו צריכים, תראה, הם היו צריכים לקיים דיון רק על הסוגיה של ההסכם הקואליציוני, זה לגיטימי. זה היה כבר בעבר. וגם שם השוליים של ביטול או ביטול סעיפים בתוך ההסכם מאוד מאוד צרים, אתה יודע, רק הדברים הכי הכי קיצוניים, אבל עושה הרושם, וראיתי היום חלק נכבד מהדיון, שהם הולכים להיכנס עם הידיים והרגליים, ואני רוצה להפנות לזרקור לעוד משהו חשוב, גם אם הם לא יתערבו או לא יגידו שאסור לחבר כנסת להרכיב ממשלה, עדיין הם יכולים להגיד אמירות שיפריעו לנתניהו במשפט הפלילי שלו, או אפילו יהיו איזה מין קריאת כיוון לשופט מחוזי, לשופטי המחוזי שהולכים לדון, וזה גם עשוי להטריד. בוא נעצור שנייה פה, כי רן רזניק התחבר. אהלן, ערב טוב, רן רזניק. אהלן, ערב טוב, ריקלין, ומצטער שלא הצלחנו ליצור קשר קודם. אתה תשלם על זה. תשמע, רן, אפשר להגיד ש... בוא, אני רוצה להקפיץ אותך ולהצמן אותך. אוקיי. הקורונה בסך הכל ברוב חלקי הארץ, חוץ מחלקים מאוד מסוימים, גוש דן ומקומות אחרים, אין קורונה בעצם. נכון, אפשר להגיד, נכון? זה לא מרגיז אותי, לא, אתה משמח אותי. אפשר להגיד שהקורונה, הצליחו להשתלט עליה או לשלוט בהתפרצות שלה, וברוב האזורים בארץ, או בחלקים גדולים של האזורים בארץ, ובגוש דן בפרט, רוב גוש דן, יש מעט מאוד מקרים חדשים של קורונה, ובכלל יש ירידה משמחת מתמשכת במספר החולים הקשים והמונשמים, ואנחנו במצב טוב שמאפשר את היציאה, לשגרה החדשה. אז למה היא לא קורית? כי אני אגיד לך, היום אנחנו בדיוק אחרי... לא קורה? שנייה, רן, אנחנו בדיוק עברו שבועיים, מאז שעשו את הניסוי והתחילו את ההקלות בסגר, אנחנו רואים שאין עלייה דרמטית, להפך, העקומה ממשיכה להשתתח, יחסית לנתונים, יחסית למספר המונשמים, נדמה לי קצת יותר מ-80. כן. יש גם כלכלה, יש גם אנשים שהם בבעיות, אז כשאתה עושה את האיזון, האם עדיין אין פה, ואני בעד בר סימן טוב שיהיה תקיף, אבל האם בסוף לא צריך להכריע קצת לשחרר יותר, עם שמירת זהירות? לא. למה? לטעמי ולדעתי לא. התהליך שישראל עושה, התהליך שישראל עושה, הוא מהיר ביחס לחלק גדול ממדינות העולם, נגיד לצורך העניין העולם המערבי, אבל זה העולם בכלל כולל סין והמזרח, הוא מהיר
אני אומר שוב, יחסית לעולם המערבי, התחיל החזרה לבית הספר היום, נכון? למעשה המשיכה, כי החינוך המיוחד הוא חזר קודם, אבל החזרה המשמעותית, המסיבית, התחילה היום, ויש מרחק עד תפקוד בתי הספר, אבל זה התחיל, מסחר התחיל, מקומות עבודה התחילו, על פי תוכנית משרד הבריאות אפילו, שמשרד האוצר מתנגד לה, כי זה, הוא חושב כמור, לא רוצה להגיד כמוך, משרד האוצר חושב שזה איטי מדי, לפי משרד הבריאות, עד סוף מאי, אם הנתונים ימשיכו, יחזרו בעצם כל שירותי, יחזור הכל, בעצם יחזור הכל. משרד הבריאות גם ממליץ, זה לא קשור לכלכלה, אבל זה קשור לחברה ולבריאות הנפש, לבריאות הנפשית אני מתכוון, המליץ שאפשר לחזור ממש מהיום, ממש כבר, לביקורי נכדים את הסבים והסבתות, זה סוגיה מאוד קריטית בכל העולם, לא רק בישראל, ואפילו מבחינת משרד הבריאות, או אם תרצה, בר סימנטו, אפשר לחזור לשגרה, אבל בהדרגה. אתה חושב שצריך, אני אומר ברצינות ואני מכבד את זה, אתה אומר שצריך יותר מהר, אני חושב. לא יותר מהר, נראה לי קצת יותר רחב עם הזהירות. אני אשאל אותך, מצד אחד חוקרים את דוקטור זלי, הבחור החרדי הזה, מחבד, בארצות הברית, זלניק, נכון? אבל נדמה לי שהוא כן מביא תוצאות, נכון? אני עם כל הכבוד, לא חושב לפי הפרסומים שקראתי, אני לא מכיר את זה יותר מזה, שהוא מביא תוצאות משמעותיות או ברות הוכחה או נראות מעבר לתוצאה אולי אקראית, ואני אומר את זה בזהירות או בכל הזהירות המתבקשת. כלומר, חיסון לא צפוי בקרוב או תרופה? חיסון לא צפוי בקרוב בכלל, ואפילו תרופה, למרות כל ההצהרות של טראמפ, של נשיא ארצות הברית טראמפ, אין עוד תרופה משמעותית שיכולה באמת לרפא, ואפשר להגיד שהיא יכולה לרפא. אני מקווה מאוד שתהיה בקרוב, יש סיכוי שתרופה תהיה עוד לפני חיסון. טוב, חוץ מזה, לא שאלתי אותך משהו, פספסתי איזה משהו מיוחד שקרה היום בעניין? לא, רק אני, אם חוזרים במשפט למשרד הבריאות, הם גם, יש להם תוכנית לשחרור המשק והחברה ובאמת המדינה כולה מההגבלות, אבל גם עדיין זה מלווה, וזה ילווה תקופה מאוד ארוכה עכשיו במשך חודשים, בחששות כבדים במקרה שלנו עכשיו בקרוב, מלאג בעומר, מהחתונות שצפויות בסיום העומר, בסיום ספירת העומר, משבועות וכולי, וזה תלוי גם בהתנהגות או בציות, אם תרצה, של כולנו. וגם במחקרים שהראו שבכל אופן הנגיף לא מסתדר טוב עם חום, על לוחות, היום פורסם. אני רוצה להגיד לך על הנקודה הזאת, שאני מקווה שאתה צודק. לא, אני כתבתי. וקראתי מחקרים אחרים או סותרים, בוא נקווה שהוא יותר צודק, כי בחום הישראלי הלוואי שהוא... רן רזניק, כתב בכיר בישראל היום, פרשן מצוין, פחות בעניין של סקייפ, תעבוד על זה. תודה רבה לך, ערב טוב. תודה. ואיתנו הלל ביטון רוזן. נכון? מבגץ. יפה שהספקת, היית פה לפני כמה דקות. בערוץ, נכון? בערוץ 20 עובדים מהר. עובדים מהר, אוקיי. תגיד לי, הקלקס ממשיך, הקלקס הנודד? האמת שהדיון בבגץ הסתיים לפני כשעה. Okay. אנחנו היינו כאן כדי לסקר. וככה, כמה דברים היום מבגץ. אז באמת היום חשוב לציין שהדיון עסק בעצם האם בנימין נתניהו, ראש הממשלה בפועל, יכול גם להרכיב את הממשלה הבאה כפי שחתם עם בני גנץ, יושב ראש כחול לבן. ומחר בשעה 10 יחל הדיון האם ההסכם בין כחול לבן לבין הניקוד שנחתם אחרי שנה ללא ממשלה הוא הסכם אותו בגץ ו-11 שופטיו מאשרים. אז כחלק מהדברים שהיו היום בבגץ, עורך דין מיכאל רבילו, שהוא בעצם ייצג את העמדה של המדינה ונתניהו, בעצם טען שעצם הדיון הוא פגיעה ברצון הבוחר, זו אינה סוגיה שפיטה. על כך השיבה לו נשיאת העליון, שהוא בעצם נותן טיעון שהוא פופוליסטי. יחד עם זאת, הנשיאה גם השיבה לאותם עותרים, מהו הבסיס החוקי בעצם שעליו אתם עותרים? בואו תראו לנו באמת את הסעיף החוקתי שלשמו אתם מבקשים לפסול את ראש הממשלה. הם לא הצליחו למצוא דבר שכזה, ובנוסף, היא גם הוסיפה ואמרה להם,
חברים, אפשר להרגיע את כל צעקות השוד ושבר. גם אם נפסול את העתירה שלכם, המבצר לא ייפול כלשונה. יתרה מכך, ריקלין, חשוב גם לספר לצופים שלנו, שלמעשה המומחים המשפטיים טוענים שככל הנראה את נתניהו לא יפסלו מלהרכיב ממשלה, אבל החשש הגדול יותר, שמה גם את ההסכם לא יפסלו, אלא סעיפים ספציפיים מתוך ההסכם שחתמו כחול לבן והליכוד, שבחירים מהליכוד שאיתם שוחחנו גם היום, אומרים לנו, אם יפסלו אפילו סעיף אחד, המשמעות ברורה, מדינת ישראל תלך לבחירות רביעיות, שזה באמת משהו שהוא מעניין, כי אני מזכיר שביום חמישי בעצם פג תוקף 21 הימים להם אפשר להגיע לנשיא עם 61 חתימות. אם באמת יהיה מצב כזה שלאחר שנה שלא הייתה לנו ממשלה, בית המשפט הוא זה שקופה עלינו מערכת בחירות רביעיות, זה יהיה באמת מערכת בחירות להן, תידרש סוגיה מרכזית, האם מערכת המשפט מקבלת את אמון הציבור או שמה לא. לפי מה שחבר כנסת קרי היום שוחחנו אותו במחוץ לעולם, בית המשפט אומר, אנחנו נרוויח משתי הסיטואציות, בין אם יפסלו את ההסכם ובין אם לאו. הלל ביטון רוזן, כתב ערוץ 20, תודה רבה לך מבית המשפט העליון. כן, אני רואה אותך הילד קופצת, קדימה. טוב, כמה הערות ברשותך, כן. שמעון, קודם כל הלל כתב מצוין ונאמן, רק כמה הערות. קודם כל עורך דין רביליו באמת ייצג את נתניהו, את המדינה ייצג הנציג היועץ המשפטי לממשלה, עורך הדין ענר הלמן, מנהל מחלקת הבגצים. אבל הסיפור הזה של המבצר לא ייפול, אחת האותרות, דפנה הולץ לכנר, שמייצגת 123 אנשי הייטק, עסקים וחינוך, חלק מהשמות מאוד מוכרים לנו היטב, למעשה באה ואומרת, אתם צריכים, כמו שאמרנו בהתחלה, לבחון את שיקול הדעת של מקבל החתימות. ולמעשה היא מצטטת דברים של מנחם בגין עליו השלום, לא זוכר בדיוק את הציטוט, המדויק, שהמבצר ייפול, על כן עונה לה ומשיבה לה הנשיאה חיות, אף מבצר לא ייפול. אבל שורה תחתונה, אם נתחיל בשורה תחתונה של מה שקרה היום בבגץ, בוודאי, ברור לכולם שאת נתניהו, בית המשפט העליון בשבתו כבגץ, לא הולך לפסול. רגע, את ממהרת. אתה מסכים איתה? לא מסכים איתה. אז לא, אבל רגע, אני רוצה לסייג, תן לי לסייג. תסייגי ואז תסביר. אבל זה לא יהיה בפה אחד, זה יהיה ברוב של... 65. כן, על חודו של כל משהו כזה. אני לא אומר שאת לא צודקת, אני לא בטוח. הנחרצות שאת אומרת שלכולם ברור, נראה לי מוקדם מדי. זה משהו ברוח שאני הרגשתי היום בבית המשפט, גם מהשופטים. בוא נשמע את דבורי, מה אתה אומר על זה, מר דבורי? צריך להבין שמתוך 11 שופטים, 9 שופטים בערך, הם שופטים אקטיביסטים, כן? ואולי אחד שמרן, וגם זה, על זה אפשר להתווכח, ועוד אחד תלוי באיזה יום אתה תופס אותו. זאת אומרת, הפוטנציאל הנפיץ הוא באמת שתתקבל החלטה עד הסוף, שחבר כנסת, ממש הם ייכנסו עד הסוף, חבר כנסת לא, שמואשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה. למרות שהחוק אומר אחרת. כן, אבל הם ייכנסו לתקן את לשון החוק, בדיוק כמו שהנשיא הזהיר מפניו. אני רוצה רק להסביר, גם אם על חודו של כל, נניח כמו בחוק האזרחות, שתודה רבה, ריקלין, לשופטנו הנאורים שאישרו לנו את חוק האזרחות שהכנסת חוקקה בשעתו, זה היה על חודו של כל אחד. זה גם ביזיון, זה גם בושה וחרפה, שחמישה שופטים, חמישה פקידים, נניח, הסברו שנתניהו, למרות החוק, לא יכול להרכיב ממשלה. מה ההימור שלך? ההימור שלי זה שיהיה שמח. אני לא רואה את בית המשפט העליון מצליח לא להתערב במשהו. לא, חכה, אנחנו תכף נעבור לדיון מחר, כי מחר אנחנו עוברים להסכם. כן, בגבי נתניהו. דבר איתי על נתניהו עכשיו. אני חושב שמידת ההיגיון תגבר, ובסוף יש גם גבול ללוליינות שאתה יכול לעשות מהחוק. לא, אבל מה שמדהים זה שהם באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו לא יכולים לטפל בעניין הזה. זה בדיוק, זה רמז מאוד מאוד דווה ששלחו היום גם מלצר וגם הנשיאה חיות. אנחנו לא יכולים לכתוב חוק יסוד בעצמנו, לתקן חוק יסוד בעצמנו. אנחנו גם לא יכולים להתערב בהחלטה שהיא בעינינו לא מנהלית. כלומר, אין פה שאלה של סבירות או לא סבירות. מצד שני, אנחנו מסתכלים כמה שבועות אחורה, בדיוק את אותו מעשה עשה בית המשפט העליון בשבתו כבגץ, כשהוא למעשה הפקיע את סמכות של אדלשטיין, את כל הפקיעת את כל סמכויותיו ליושב ראש. רגע, אתם מדברים על עולייניות, שנייה, תנו לי שנייה גם לזה. תשמע, אסתר חיות, השופטת, אומרת לעורך דין של ראש הממשלה, מאיפה הבאת את זה שהוא אמר, מלוא כל הארץ משפט, זה לא נכון, זה לא היה. זה כן היה.
אהרון ברק אמר את זה. כן, זה בהגותו של אהרון ברק. והשופט סולברג ציין את זה בפסק דין. ונדמה לי שיש פסקי דין שנסמכו על הדבר הזה. אני לא זוכר כרגע, בטוח בהגותו. דין ארי שמה היא שלח לנו. בהגותו של פרופסור אהרון ברק, בהחלט זה קיים וזה מטבע. מה האימור שלך? שוב, האימור שלי, הם לא יפסלו, זה לא יהיה בפה אחד, אבל יהיו כמה עדות מיעוט מאוד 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 משמעותיות, אני מסכימה עם דבורין. בשביל שיהיה כיף, בסדר? כן. בואו, מחר הולכים לבדוק את ההסכם הקואליציוני בין ליכוד לכחול לבן, זה לא העניין האישי בין אלה של נתניהו. על מה הם הולכים? על מה הם הולכים? כמו שפעם אמר אל פצ'ינו, הכל אישי. הכל אישי. גם כשיבדקו את ההסכם הקואליציוני. ברור. תראה, יש כמה סעיפים שהם... הם באמת בעייתים. הם לא יורדים חלק בגרון למי שלא רוצה שהם ירדו חלק בגרון. בסדר, גם העובדה שלא יכולים לחוקק חוק חצי שנה, העובדה, הראש ממשלה החליפי הזה, אפשר לבוא ולהגיד, מה זה, זה סוג של שר. אז אתם בעצם מנסים לעקוף הלכה, אתם קוראים לו באיזה טייטה, אנחנו לא מקבלים את זה. כלומר, אני יכול לנסח לך... באופן אמיתי יש בעיות. ריקלין, בוא, תמיד יש בעיות. בכל דבר שקורה, בכל הסכם יש בעיות, כי הסכם הוא תולדה של פשרות. זה אחת הבעיות המרכזיות בכל מה ש... בשיטה. באקטיביזם השיפוטי. אוקיי. למה? כי בסוף באים שני פוליטיקאים, שני צידי המתרס, ישבו שתי מערכות בחירות, לא אחת. וניסחו את המסע, את ההסכם הזה, איך אומרים, טלאי אחרי טלאי, יבוא מן בית משפט עליון שלא מכיר את ה... לא יכול לראות את הניואנסים, יכול לראות או אפס או אחד, או פוסל או לא פוסל, ויכנס עם כל הכוח ויצטרך להתערב במשהו. אותי בדיק שהם יראו את כל הפרוטוקולים של הדיונים על החוק הזה, וכל מה שהלך שם בימים האחרונים. אתה יודע, שופטים גם מתייחסים לפרוטוקולים בכנסת, שמתעסקים בדברים האלה שהם באמת עומדים לפסול, או לאשר. אותי באמת מדאיג ההתייחסות הזאת. רק אם היום מתייחסים יותר מדי, אז כנראה שהעתירה הזו בכלל לא הייתה מגיעה בנושא של נתניהו, כי בפרוטוקולים משנת 2002, אתה יודע, הם אומרים שם, אם יבוא איזה פקיד שיגיש כתב אישום, ניתן לו להדיח את ראש הממשלה, ואתה רואה שהפרוטוקולים לא עושים רושם על אף אחד. קיצור, כן, הבעיה שלנו היא הרבה הרבה יותר עמוקה, במובנים מסוימים. מר ריקלין. מר ריקלין, זה נכון, אני מצטער שפגעתי בך. חברי. חברי המלומד. הבעיה שלנו היא הרבה יותר עמוקה. האקטיביזם לא הולך מפה, הוא לא הולך מפה אם תוקע ממשלה, ואם לא תוקע ממשלה, ואנחנו בסוף... מה הרע שלך? נצטרך לטפל בו ממש. מר דבורין, אני אשאול גם אותך תרף. זה מסובך וקשה. האם בסוף הם תוקעים מספיק מקלות בגלגלים, כך שההסכם הקואליציוני יתורפד? הערכה שלי, שהם יכניסו כמה מקלות בגלגלים, אבל אפשר יהיה להוציא אותם אחרי זה. אני מקווה, כחול לבן יתגמשו, ליכוד יתגמש, אני מקווה. אז אני רק רוצה לפתוח באמירה אחת מסוימת. נכון, ההסכם הזה הוא בלתי חוקתי בעליל. יש פה שינוי מאוד מאוד, יש הרבה שינויים מאוד משמעותיים, גם בשיטת המשטר שלנו, וגם בהרבה מאוד סעיפים נוספים. שינוי שיטת המשטר? לא, היא אמרה בלתי חוקתי, ואני ניסיתי להבין מתי עשו פה חוקה, אבל בסדר. בסדר, זורמים איתך, הילה. הילה, את קצת נחרצת מדי. אומר לך זה אחד שהוא לפעמים נחרץ. אז אני אסייג את דבריי, ואומר... כן, לפעמים. כן, יונתן אומר לפעמים. כן. אבל לא, אני אומרת, יש בעיות משמעותיות עם החוק הזה שאי אפשר באמת להתעלם מהם. גם העובדה שבאמת לוח הזמנים הוא כל כך קצר, שמנסים, אתה יודע, להעביר אותו בקריאה ראשונה, שנייה ושלישית, באופן שהוא מאוד זה, לא משנה. החוק בסופו של דבר, לטעמי, ייפסל על ידי, ייפסלו סעיפים מאוד מסוימים, והדבר הזה יחזור בסופו של דבר לשולחן, שולחן המסע ומתן של כחול לבן. אבל ביום חמישי, ביום חמישי, תם הטקס. אז יפה. אז לא בטוח שתם הטקס, כי הם יכולים להגיש את החתימות לנשיא, ולבקש ולהמשיך... עוד ארכה, עוד קצת. כן, כי הם לא יספיקו, הם לא יספיקו להעביר את זה בקריאה שנייה ושלישית. הגישו היום למעלה מ-9,000 הסתייגויות. רק מיקי לוי לבד הגיש את זה. מר דבורין, עורך דין, אילת כהנא, פרשנית, תודה רבה לכם, תכף נשוב. תודה. ערב טוב לשי אלון, ראש המועצה המקומית בית אל. ערב טוב. ברוך הבא, דודו הולצמן, שותפי פה. מה שלומך? אני רואה שאתה חם גם. מה זה חם? כולם היום פה חמים, מה קורה פה? אני אגיד לך מה. מה אתה עצבני, מה קרה? מה אתה כועס? כולם, דנים, תוכנים, כל מילה, כל הבעת פנים, כל תזוזה כזאת, אתה יודע, בשפת גוף, הכל. תקשיב, הכל קלם פאדי. לא משנה, אני אסביר לך, לא משנה מה יהיה התוצאה. התוצאה בכל מקרה תהיה טובה לליכוד. בבית המשפט העליון אתה ברור, מדבר. ברור, ברור, על זה אנחנו מדברים. לא משנה אם יפסלו את נתניהו, כן יפסלו אותו, לא יפסלו אותו. כן יפגעו בהסכם, לא יפגעו בהסכם. כל תוצאה היא תוצאה טובה בשבילו. הימור שלך.
האימור שלי? פוסלים את ביבי או לא? לא, לא, אני לא יכול, אני לא נכנס אם פוסלים אותו או לא. אני אומר לך שמדינת ישראל להערכתי תלך לבחירות או ממשלה של 61 חברים. תרשום. נמצא איתנו באום? האמור שלי שבנימין נתניהו ימשיך להיות איתנו עוד כמה שנים טובות. לא, זה אין לי ואני, אני לא מבקח איתך את זה. עוד כמה שנים טובות ימשיך להיות ראש ממשלה. לא משנה איך הקובייה תתגלגל, בסוף זה ייפול על ביבי נתניהו, כי אין לו חלופה. עד כדי כך, אין לו חלופה. כרגע, בית הזו. טוב, נכון. רגע, רגע, חברים, אני רוצה עכשיו לעבור לדיון לנושא החינוכית. נשלב גם את הקטע המשפטי. שר החינוך, תגיד לי אתה. איפה? איפה הוא? איפה? יש לנו שלישייה כזאת, אתה יודע. שר החינוך, שר הבריאות. שר האוצר, שר הבריאות ושר החינוך. בונה אולפן בא לפה חם, שרוף את המשפט. איפה הם? ערב טוב לעורך דין אייל בן יהודה באום, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. ערב טוב. לא שומע, מסתכל עלינו. שם במיוט. יונתן, אולי נבדוק את הסקייפ לפני זה ששומעים, ולפני שאנחנו הולכים לשידור, מה אתה אומר? אוקיי, הוא שומע עכשיו? ערב טוב. שומע? שומע, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. תגיד לי, מה העמדה שלכם לגבי החזרה ללימודים? ולמה כל כך הרבה הורים אומרים, אנחנו לא נשלח את הילדים? קודם כל, בואו נדבר במספרים. אני חושב שזה מדהים ש-60% מההורים שלחו את הילדים שלהם היום למוסדות החינוך. זה יפה מאוד, זה מראה על הבעת אמון בצוות החינוכי, וזאת למרות ש... כולנו יודעים שתהליך קבלת ההחלטות של המשרדים השונים לא היה מדהים בלשון המעטה. אז אני חושב שזו הבעת אמון רצינית ביותר בצוות המחנך, ואני מניח שבימים הקרובים יותר ויותר הורים ישלחו את הילדים. זה לגבי בתי הספר בכיתות הנמוכות. לגבי גני הילדים, מה שצפוי במהרה השבוע הבא, אנחנו מאוד מקווים שבאמת תעשה עבודת מטה, כי נדרשת עוד הרבה מאוד עבודת הכנה, בטרם יחזירו את ילדי הגן לבתי הספר. אני רוצה להבין משהו ברשותך, מר באום. ילדים רשאים עכשיו ללכת לסבא ולסבתא שלהם. כן. מה הבעיה שהם ילכו לבית ספר? תראה, קודם כל, אתה רואה, אנחנו תוך כדי תנועה, בכל יום יש החלטות חדשות. אז אתמול, אסור היה לילדים לפגוש סבא וסבתא, נכון. והחזרנו בצעד יוצא דופן. אנחנו היינו בעד הצעד הזה להחזיר את הילדים לשגרה. אבל עדיין זה לא קשור, בגלל שסבא וסבתא והמשפחה הגרעינית עדיין מדובר על קומץ של אנשים, וכולנו מבינים שבמסדרונות בתי הספר מדובר על בעצם אפשרות במעברים להיות חשופים למאות ילדים. אנחנו בעד החזרה, שלא ישמע לו בדרך אחרת, אנחנו כן מבקשים ואומרים שעל מנת להחזיר את ההורים לשגרת עבודה, צריכים בעצם להחזיר גם את הגנים וגם את הצהרונים, כי אחרת בעצם איך ייצאו ההורים לעבודה. אבל אנחנו לחלוטין היינו בעד ולצד משרד החינוך בחזרה ללימודים, להתחיל לחזור לשגרת לימודים. אגב, מה משרד החינוך אומר על הטענות שלכם, על הדרישות שלכם? משרד החינוך איתנו בשיח מאוד פורה בימים האחרונים, הוא קיבל מאיתנו התייחסות למתווה, ורק שלשום, כי קיבלנו רק לפני 3 ימים את המתווה, ואני מקווה מאוד, אני לא חושש ממשרד החינוך, אני יותר חושש ממשרד הבריאות ומשרד האוצר, כי אני חושב שיש פה תהליך של כיפופי ידיים בין המשרדים השונים. משרד החינוך מבין שצריך להגן, להחזיר את הילדים לשגרה כדי להשלים את הפערים. יחד עם זאת, אני חושב שמשרד האוצר לעתים קשה לו עם היד על הברז, הוא לא פותח אותה שצריך, הוא חייב לתת מענה לגנים הפרטיים, לצהרונים. אם לא יינתן מענה, אני לא רואה איך הגנים פותחים את הצהרונים הפרטיים. רק היום שמעתי נתון מדהים שכ-2,000 גנים פשטו את הרגל, אז אני לא יודע בדיוק לאיפה יחזרו כל הילדים שלנו. ויש את משרד הבריאות, שאומנם הוא יצא עכשיו בהכרזה די מדהימה, שניתן לפגוש את סבא וסבתא, אבל אני מרגיש שמשרד הבריאות מפחד לקחת החלטות ומגלגל את האחריות מפה ולשם. אנחנו צריכים, כפי שלקחו את ההחלטה והחזירו היום את הילדים לבתי ספר, אנחנו נדרשים להנהגה החלטית, לא להמלצות, אלא להנחיות, וכן, כל הנחיה יש בחובה גם איזה סוג של אחריות. עורך דין אייל בן יהודה באום, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, תודה רבה לך. תודה. שי אלון, ערב טוב. ערב טוב. 2,000 גנים פשטו את הרגל. קשה, קשה לשמוע את הנתונים האלה, ואני אומר לכם,
עוד הרבה בתי עסק יפשיטו רגל במדינת ישראל, וגם אנשים יצטרכו להיפרד מעיתון במדינת ישראל עקב הקשיים הכלכליים שהם לא יוכלו לעמוד בזה, וכבר אני רואה את הניצנים האלה. להיפרד ממי? לא הבנתי. להיפרד מהחיים פה, בגלל הקושי הכלכלי. אתה רוצה להגיד שאנשים ישלחו יד בנפח? נכון, אני אומר את זה, כבר זה קורה, דה פקטור זה כבר קורה, אנשים פשוט פחות מכירים את זה, אני כבר עד למקרה וחצי כזה שקרה. איפה? באזור שלנו, שאנשים שמו ידם... באזור המועצה הזה, בבנימין? בבנימין, כן, כן, וזה מקרים מאוד קשים, וזה עוד צריך לזכור. יש את אלה שנפלו טוב, מי שעובד במשרד החינוך, ומי שעובד במגזר הציבורי, ואלה שמסחרים. כל מי שעובד במגזר הציבורי. נכון, אבל לעומת כך... למי אתה מופנה את הביקורת שלך? תקשיב, כשאני הולך לשוק מחנה יהודה ביום שישי, זה אחד התחביבים שלי להגיע, לארח ולקנות את הדברים המיוחדים של שוק מחנה יהודה. ואני מדבר עם בעלי העסקים שכמעט הכל סגור שם. והוא אומר לי, תקשיב, 70% מבעלי העסקים כאן במחנה יהודה סוחרים את החנויות שלהם. מאיפה הם מביאים את הכסף הזה? חודשיים. והסחירות שם של חנות מצ'וקמקת, 20,000 שקל בחודש. אנשים לא חסכו טיפה לשעת קושי? חסכו, חודש, חודשיים. הם צריכים לשלם, הם קודם כל צריכים להחיות את נפשם, בית לשלם שכר דירה. אני לא מדבר בתי קפה וכו'. אתה לא חושב שמשרד הבריאות עושה את זה מרוע לב? חס. יש בעיה, יש מגפה, יש פורות. תקשיבו, אני רוצה להגיד... איפה האיזון, אתה מבין? אני אומר את זה דווקא כרואה חשבון כלכלן, וזה העיקר עכשיו. אני אומר... אנחנו היינו ראשונים, אני אמרתי את זה לכל צוות ההנהלה שלי, אנחנו נהיה הראשונים לפתוח את הגנים, מעונות ובתי הספר. אנחנו מוכנים, גם היום... פתחתם? פתחת את בעצם? ברור שפתחנו את בתי הספר וגם... בבית אל, אני רוצה שהצופים ידעו. ברור, בבקשה, ברור שפותחים, בבית אל פתחנו. וכשאני לקחתי את בני היקר, כיתה א', הגעתי כמו, כאילו הכנס אותו כיתה א' שוב פעם. מדהים. ואנחנו גם את הילדים הבאים אחרים. אנחנו היינו ערוכים ונצורים. תבינו, המשק חייב לחזור אחרת, אנחנו רגילים לרמת חיים גבוהה במדינת ישראל. אנחנו לא יכולים לחיות במגזרים אחרים, בלחם ומים. אבל תנסה לענות לי משהו שלא הצלחתי להבין מיושב ראש ועד ההורים הארצי. אייל. כן. מדוע ההורים חוששים בעצם? אני חושב שזה... אם הילדים יכולים לראות, תשאום ואני אשאל אותך, את הסבא והסבתא, אז הסכר נפרץ. גם אצלנו נתונים עם 60% היום, ואני מניח שעד סוף השבוע הם הגיעו ל-90%. אתה יודע, בן אדם עוד מתלבט ככה היום, מחר לראות מה קורה, אבל יש לזה אפקט מתגלגל. מחר בבוקר, יראו איתה, את שאר הילדים הלכו לבית הספר, הלכו. זה היה חווה, אני הלכתי בשעה 8, והלכתי לראות את זה מקרוב בשעה 11, לבית ספר בנים, בית ספר בנות. פשוט תענוג. כיתות, כל הזמן דיברנו על כיתות... כולם עם מסכות? לא, ילדים לא היו מסכות, אבל ההורים, הצוות היום עם זה. הבעיה היא לא הילדים, וגם אני רוצה קודם כל להתייחס לשתי נקודות. אחת, הנקודה הראשונה, שהוא בא ואומר בעצם שההורים מביעים אמון. שמע, ההורים רוצים לשחרר את הילדים, הם רוצים את האוויר. זה לא עניין של הבעת אמון. הם רוצים לשחרר את הילדים, רוצים לשלוח אותם לבית ספר, הם לא רוצים להחזיק אותם בבית, כבאיזשהו מקום... מה, אחרי חודשיים, 40% החליטו להישאר עם הילדים? כן, אבל אתה יודע... זה מדהים. תקשיב, השאלה איזה 40%, זה אחד. שניים, אני רוצה להגיד לך, לעניין... שמה נפשך רוצים בבית, הורים כמושבתים. שמעון, שניים, העניין הזה שתואר פה, בעניין של המצב הכלכלי הקשה, אני רוצה להגיד לך, פרופסור אבי שמחון. היועץ של ראש הממשלה. יושב ראש המועצה לכלכלה. זה בעצם היועץ של ראש הממשלה מבחינה כלכלית. אומר אתמול, מדינת ישראל תעמיק את הגירעון ותדפיס כסף. פעם ראשונה אני שומע בכל 72 שנותה של מדינת ישראל, שמדינת ישראל תלך להדפיס כסף. עכשיו, למה אתה מחכה? אמרת משפט כזה, למה לא בא שר האוצר היום בבוקר ואומר א', ב' וג', קחו כסף, קחו כסף, קחו כסף. אולי כי זה רק דיבורים. יפה. אולי כי זה רק דיבורים, יפה. שמענו הבטחות בעשרות מיליארדים. יפה. נדמה לי שעשו מחקר, יפה. כמה באמת קיבלו בפועל על הסירית. אנחנו בעצם כל הזמן שומעים מבעלי עסקים. מה אתה שומע היום? מערכת החינוך. לא הכל זה מערכת החינוך עם ממשלתית. מערכת החינוך יש גם גנים, גנים פרטיים. כל המגזר הזה, אם הוא לא יקבל את הכסף, אם לא יוזרם כסף לחינוך הבעייתי הזה שאנחנו קוראים כל מיני מה שנקרא אוכלוסיות כאלו ואחרות שהן בעייתיות, שהן לא לומדות בצורה הרגילה, אם לא יוזרם לשם כסף, העסק הזה יתמוטט. ומה אנחנו קבל? אני חייב להגיד עוד מילה, תקשיב, כיתה א' עד ג' זה תחילת התהליך. אני אמרתי, אנחנו, אם אתה לא משחרר את ההורים עם ילד מעון, כי הוא לא יכול להשאיר ילד מעון בבית, והוא לא יכול להשאיר ילד גן בבית. נכון. דלת, איי וכו' לצפונה, הוא יכול להסתדר עם זה עוד איכשהו, זה בסדר, יש לו זום, זומבה, לא יודע איך תקראו לזה. שורה תחתונה, אנחנו חייבים כמה שיותר מהר לשחרר את המעונות ואת הגנים הביתה,
לשחרר אותם מהבתים שלהם ולהחזיר את המשק. כל חודש שאנחנו בכיפון הזה, זה רק ימית עלינו קושי גדול יותר, ועוד בהיעדר ממשלה, שזה עוד יותר מכביד על כל התהליך. חייבים לשחרר את המשק. אם אתה אומר זה מצב חירום, אתה יכול לקבל איזה החלטה שאתה רוצה. זה מצב חירום הרי בעצם אתה בא ואתה אומר. ומצד שני, אני אומר, יש פה, לא, אני אומר את זה. הם לא רוצים לתת כסף, אתה לא מבין דודו. אני מבין את זה. ברור שהם רוצים יכולים. אני מבין את זה, אבל אני אומר... יש עניין מה שנקרא להעיף כסף מסוכנו. אבל מה יקרה? הם יחטפו אחרי זה את זה כבומרנג. עכשיו אני אומר, בהיבט הבריאותי, תקשיב, בהיבט הבריאותי, דודו, אני אומר לכם, בהיבט הבריאותי עכשיו חלפתי, הייתי צריך להגיע למקום הזה, הייתי עברתי דחוף. יש סגר, אי אפשר להיכנס. סבבה. מי שלא יודע את כללי המשחק, לא יודע לשמור על עצמו, סגור אותו בסגר. אז כללי המשחק שלהם יהיו אחרים. תן לי לשאול משהו, נקודה ברורה. אנחנו שמרנו על הכללים, אין לנו חולי קורונה אחדים, תשחרר אותנו, תן לנו לעבוד. באתי לפה דרך 100 שערים, שכונה חרדית באופן יוצא דופן. ואני יכול להגיד לך, פתוחה, ואנשים מקיימים... כן, אבל רוממה סגורה. שי, לסיום. רוממה זה בעיה. אתה תושב בטל, ראש המועצה בבטל. האם המצב של הקורונה משנה את המצב הביטחוני מסביב? זריקות אבנים, תחושת ביטחון? רק לטובה. רק לטובה. אתה יודע למה? למה? מה שקורה בדה פקטו, הרשות הפלסטינית מכבידה עליהם מי שיוצא מהבית. הוא לא יכול לבוא אלינו. גם אנחנו התארנו לבוא לפועלים, לבוא אלינו לעבוד. הם לא מתירים. הם לא מתירים, ומי שמגיע זה או מאסר או מכות, שם האנישה היא מיידית. כשהם הולכים על הכל. אז מה שקורה, הכבישים ריקים. זה לא אצלנו. אין, חבר'ה, זה כמו בצפון קוריאה. הכללי משחק הם מאוד מאוד שונים, ומה שקורה, אם הוא לא יכול לצאת מהבית לעבודה, אז בטוח שהוא לא יכול לזרוק אבנים. ברור. אז אין כלום, אז הכל ברוך השם, הכל. מה הצבא עושה בעת הזאת? ביום העצמאות הוא בא אלינו לשיירה, כמו במפגן יום העצמאות, כל כלי הרכב הגיעו, שחררו אותם הרבה הרבה משימות אחרות, הם מתעסקים עם קורונה, מורות חיילות מגיעות אצלנו במערכת הבריאות, תאמיני. עשיתם מה... וגם זאב עם כבש. תמיד שם אותם לפחות. מה זה? תמיד, אני תמיד מפנק. אני גדלתי בית ספרדי, אז אני יודע לפנק. יו, יו, איזה האשמה, אולצמן. הוא ירד עליך פה. אולצמן, תגיד את האמת, תודה. ירד עליך פה, לא נעים. זה לא כל כך נכון ומדויק, מכיוון שאתה... למה? מה אתה מתפתח? אולי קצת. רגע, רגע. אתה מדבר, אתה מבין, ריקלין מדבר, כן. ריקלין, גם הוא בא מרץ מוצא. יש לי טוניסאי. אוקיי, נכון. הוא מצא, הוא מצא קשר. הוא חצי, גם אני בונה על החצי הזה. שי אלון, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. יוצאים לפרסמות, תכף נשוב. אל תלכו לשום מקום. ערב טוב לדובי עמיתי, יושב ראש המגזר העסקי. ערב מצוין. תגיד לי, מה אתה אומר על התוכניות של האוצר, של הממשלה? אתם מרוצים מהקצב של היציאה מהסגר? לכיוון... לא. למה? לא, התשובה היא לא. מכיוון שצריך להכיר את המגזר העסקי על כל שרשרת. אי אפשר לפתוח חוליה אחת מתוך שרשרת שלמה של הספקה ולהגיד, הנה, התקדמנו. אני אתן דוגמה. נניח שיש מפעל בדימונה או בבאר שבע, שמייצר ביגוד לאחת מרשתות האופנה, שהשיווק שלהם נמצא בקניונים, וחומר הגלם מגיע מחול, או מירדן, או מכל מקום אחר. ואז חוליה אחת שנמצאת באמצע, משפיעה על כל השרשרת. ולכן, כשמסתכלים על המגזר העסקי, צריך לדעת לנתח אותו, צריך לדעת להבין אותו, צריך לדעת לייצר לו באמת את האפשרות להיכנס לתצורה מלאה, ולא בחלקים חלקים. ולכן אני חושב שהתוכנית, כרגע רחוקה מלהיות מושלמת. מה שאני כן מעודד, זה שהיום גם משרד האוצר עובד חזק, והולך להגיש לממשלה תוכנית סדורה. מה זאת אומרת תוכנית סדורה? תוכנית שיהיו בשלבים, א', ב', ג', ד', אם אני אקח את זה מהתחום הצבאי, אז אנחנו היינו יודעים לעשות תוכנית קרב, ואני בא מהעולם הצבאי, ומתכננים מבצע, ואנחנו יודעים שמה שתכננו לא תמיד קורה במציאות, אבל עדיין, אנחנו היינו מייצרים ודאות, ומילת המפתח היום בחזרה של המשק זה הוודאות. אנחנו רוצים להסתכל ארוך טווח ולראות שכל החוליות בשרשרת אכן עובדות. ולכן אני חושב שיש לנו עוד הרבה עבודה לעשות, ותמיד אני מברך על התחלה של הכיוון, אבל צריך להשקיע פה הרבה מחשבה. אבל דובי, רגע, אבל בכל מקרה, תמיד אם מישהו אחד לא יצליח, לא ייתנו לו לחזור לשגרה, אתה תגיד זה תוקע את כל השרשרת. מתנצל, אני לא שומע. אני אומר, עכשיו אתה שומע אותי? מצוין. יופי, אני אומר, אני שואל,
בכל מקרה, הרי העסק, המשק חוזר בצורה הדרגתית. תמיד ש... אני איתך. אני אומר, המשק חוזר בצורה הדרגתית. תמיד אם לא יחזירו מישהו, אתם לא תהיו מרוצים. כן, שאלתי את עצמי, אני חושב שזו שאלה מצוינת. כן, מר הולצמן, מה יש לך לענות על השאלה שלי? תקשיב. כן. איך שלא צובב את זה? הוא צודק בטענות שלו. שמע, ברור שהוא צודק בחלק מהטענות שלו, אבל אני חושב שהוא לא מבין שהמצב הוא הרבה יותר קשה, מכיוון שחלק ניכר מהמפעלים, מאותם העסקים הבינוניים, אוקיי, נפגעו, לא קיבלו פיצויים, והם לא יודעים איך הם חוזרים. חלק אפילו לא יחזור, חלק יפשוט רגל. אנחנו כבר שומעים יותר מדי את הדברים האלו. ולכן אני חושב שבזה שאתה משחרר את המשק... תגיד לי, על חודש וחצי, חודשיים, אנשים יפשטו רגל? אני באמת שואל... אמרתי לך, חודשיים. אני חוזר על הדעה שלי, כן. שהעולם, כולל מדינת ישראל, חיו על מה שנקרא הלוואות. גלגלו וגלגלו. ברגע שחודשיים אתה לא יכול לגלגל את ההלוואות שלך, העסק נעצר. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. ולכן, שבבת אחת יורד, אתה סוגר את העסק, אין לך הכנסה, יש לך הוצאות, אתה לא יכול לגלגל. עכשיו באים ואומרים לך, אתה חודשיים לא שילמת את ההלוואות. אתה יודע מה? בוא נשמע בשורות טובות מרוני עוזרי, יושב ראש אבא, איגוד בתי אבות. הממשלה טיפלה בכם, שלחה לכם נדמה לי את רוני גימס, מנכ"ל איכילוב, הכל בסדר. אני חושב שעשו עלינו סיבוב כזה שלא חלמנו. אתה צוחק עליי, מה שנקרא, אומר. מה, תגיד לי, חבר'ה, מה הולך פה? מה זאת אומרת עשו עליכם סיבוב? מי עשה סיבוב? אני אסביר לך. אני אזכיר לכם מה קרה בהתחלה. בשבועות הראשונים היה בלגן גדול בנושא בתי אבות. לא היה לנו למי לפנות. למי לפנות לבדיקות, למי לפנות לנוהלים, לציוד, להצטיידות וכו'. פנינו, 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 לא עזר לנו, פנינו לבגץ. ברגע שיום לפני, יום לאחר שהגשנו את העתירה לבגץ, הממשלה מיד מינתה את פרופסור גמזו, שהוא איש בעל שיעור קומה ובעל סמכות ויכולת ביצוע גבוהה ביותר, לטפל ולהיות הרפרנט שמטפל ב... בתי אבות, כי הבינו שזו בעיה. בתי אבות לדיור מוגן, בתחום, כן. הבינו שזו בעיה. ואכן הוא התחיל לטפל, תוכנית מגן אבות הוקמה, חמל הוקם, ולאט לאט נבנו נוהלים ומעשים. מה שמתברר, שרק סוף שבוע שעבר הגענו לפן התקציבי, שצריך לתקצב את בתי אבות הסיעודיים, הגענו לכך שעדיין יש נוהלים סותרים ממשרדי הממשלה, וצריך להיות פה מישהו בר סמכה, וצריך ללוות את זה בכל תקופת הקורונה, מתברר לנו, ואני מאוד הופתעתי, בדיעבד שבכלל המינוי היה לשבועיים בלבד, ועשו הערכה לעוד שבוע, לעשות עלינו סיבוב כדי לסתום את הפה שלנו... רגע, מתי התברך הסיפור הזה? התברר לי רק הבוקר. הבוקר נודע לך שבעצם רוני גימזו הוא מינוי זמני, כן. שהוא בעצם זה היה שבועיים ועוד שבוע, ולתרום? ידעתי שהוא מינוי זמני, אני חשבתי לחודשים, והבוקר התברר לי שבכלל השבוע האחרון זה עוד היה שבוע של הערכה. והוא פרש הבוקר, בלי שיש לו מחליף. זה פשע. אני אומר לך, צריך להגיד... פשע? לא פחות? פשע לאומי. כי האוכלוסייה הזקנה הזאת, אני מדבר איתך על האנשים המבוגרים. בבתי אבות הסיעודיים בכלל אני מדבר על אלה שהם במצב הבריאותי הקשה ביותר במדינה. שאם הם חוטפים קורונה, הם חשופים עד הסוף. יותר קשה מאנשים בבית. בבתי הדיור המוגן זה מרכזים של אוכלוסייה שצריך לדאוג לה ולטפל בה. עד שסוף סוף מתחילים לבנות נוהלים, מתחילים לדאוג לתקציבים, בום. לא מתחילים לדאוג. בונים את התקציב, בונים לא את דואגים, ואז בעצם, כמו שאנחנו רואים בכל סקטור, כמו שאנחנו מדברים בעסקים, כמו שאנחנו מדברים בחינוך, בכל מקום, מגיעים לכסף, זה נעצר. מגיעים לתקציב, אני מתבשר היום בצהריים, בבוקר פרופסור רוני גמזו אומר לי, תשמע, יש כבר תקציב משרד הבריאות מסודר. מה? אני לא יודע, תברר משרד הבריאות. היום בצהריים אני מקבל מסמך ממשרד הבריאות, שהמסמך הזה אומר... המסמך הזה של משרד הבריאות אומר, רק מיטות שמתוקצבות על ידי משרד הבריאות, ורק 40% ממה שצריך, ושקל עוד לא ראינו עד היום. מה זה, ישראבלוף? ישראבלוף זו מילה עדינה. אני אגיד לך משהו, רגע, רוני, שנייה, תשמע דודו, זה יותר מזה. אם רוני גימזו הולך, ואנחנו יודעים שהבעיה הכי קשה היום... הלך, מה זה הולך? הלך. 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 ומשרד הבריאות, ואני אומר גם הממשלה, לא מינתה אפילו מחליף? אבל תשמע מה הוא אומר לך. זה מחדל. ברור. אבל תקשיב, אתה לא רואה בכל סקטור, בכל מקום שהבטיחו כסף למגזר כזה ואחר, אתה בא לבקש את הכסף? עזוב אפילו כסף, אין. בן אדם. לא משנה, אין. הוא הולך לפני שנכנס מישהו במקומו? זה ברור, לא רק שאין זה? כסף, אין הנהגה. פה, אתה יודע מה, אני אתן לך רק סליחה שהיה לנו שיחת זום, גישת זום עכשיו עם פרופסור גמזו, כשאני בדרך לפה.
משרד הבריאות מוציא נוהל מסוים שסותר את נוהל מגן אבות של פרופסור גמזו, ואנחנו פונים לפרופסור גמזו, הוא אומר, הנוהל של מגן אבות תופס. יום אחר, זה היה הפגישה האחרונה, האחרונה שלו איתנו, הוא פרש בבוקר, עוד הסכים להיפגש אחר הצהריים. אם גמזו מחר לא, בבוקר לא נמצא, אתה נופל בין הכיסאות, משרד הבריאות אומר, זה נוהל שלי, לא מעניין אותי. יש לי בוס במגן אבות שיגיד לי מה לעשות, אין לי אף אחד. רבותיי, אנחנו... רגע, שאלתם מי מחליף את גמזו? שאלנו מי מחליף. את מי שאלת? במשרד ראש הממשלה, נאמר שעדיין אין מחליף, יש בעיה עם ועדת מכרזים. למה אתה לא פונה לשר ליצמן? הוא שר הבריאות. למה אתה לא מדבר איתו? פנינו ללשכת השר ליצמן, הוא אמר שזה בטיפול ברמה גבוהה ביותר בממשלה. אתה מבין? אני צריך לסיים, אני רק אומר לכם, צופים יקרים, מישהו שקשור לממשלה רואה אותנו, הבעיה הכי חמורה הייתה בדיור המוקן ובמרכז של הקשישים. אם רוני גמזו, שהוא התמנה לטפל בהם, הלך, ולא מיניתם אף אחד במקומו, זלזול? זלזול מאוד. חקירה? אולי מחכים לעתירת בגץ חדשה, אם ממנו מישהו, ועוד פעם יורידו אותו שתתייבש העתירה. מה, לא אכפת להם לדעתך? תשמע. מה זה? המחדל הוא לא מהיום. הוא מחדל כבר מלפני שנים. מחסור בכוח אדם בבתי אבות, אף אחד לא אכפת. תקציבים לשפוס סעודי, אף אחד לא אכפת. זה דבר ישן מאוד. הזקנים לא סקסיים ולא אכפת. וזה אנטי מוסרי, ממדרגה ראשונה, לצערי הרב, זה לאורך כל הדרך. רוני עוזרי, יושב ראש אבא, שאתי שאתה שמח אותי, אני באמת מצטער לשמוע את הדברים האלה. צר לי, צר לי. באמת צר לי גם מאוד, אנחנו נצא לפרסומות מיד נשוב. מקווה שיתקנו את זה. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. שלום שמעון, ערב טוב. מה? חמישה סודנים חוצים את הגדר? בלבנון? כן, זה לא סיפור שצריך להטריד אותנו יותר מדי. תשמע, כמו שמעזה מנסים להגיע לשטח ישראל כדי לחיות כאן חיים טובים יותר, במקרה הטוב, במקרה הרע, להיות אפילו בצוהר, הם אומרים שזה תמיד יותר טוב אצלנו, זה קורה בצהריים מגבול ישראל-לבנון, אבל זה גם מלמד על כמה הגדר הזה יכולה להיות גם פריצה ואווירה. ברגע שמצליחים לחצות את הגדר, נכון שתפסו אותם, אבל זה בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, חמישה פליטים כאלה. אם זה היה צבא או חיילי רדואן של הכוח רדואן של החיזבאללה, זה יכול להיות אחרת, אבל האירוע הזה כבר מאחורי. תשמע, שמפרסמים כזה פרסום עם חשודים, במיוחד אחרי מה שהיה בשבוע שעבר עם השלוש פרצות בגדר, אתה ישר אומר מה הולך פה. רק אחרי זה הסבירו, נדמה לי שגם החזירו אותם ללבנון, נכון? את הפליטים? את המסתננים? נכון, החזירו אותם, נכון, לא רוצים להתעסק עם זה, לא רוצים להתחיל עכשיו לייבא לנו גם אולי מצורעי או נגועי קורונה, לכן מיד החזירו אותם לשטח לבנון, תאום של יוניפיל, האירוע הסתיים חיש מהר. אוקיי, בוא נעבור לקורונה, צהל במגמת נסיגה, הוא רוצה לסיים את האירוע מבחינתו? כן, למעשה צהל ברגע שהוא מקבל את לוחות הזמנים ממשרד הבריאות, משרד הביטחון, המלל וכדומה, אומר אנחנו מצדנו רוצים להעביר את המקל בחזרה. שאלתי היום בכיר בצבא, מה זה להעביר את המקל בחזרה? הרי לא קיבלתם את המקל. אז הוא אומר לי בפועל, כן קיבלנו את המקל. זה אמיתי לחלוטין. בפועל עשינו את הכל, אבל יש כאלה שלא רצו שזה יהיה חותם רשמי שצהל לקח את המקל את השרביט. ואז הם נתנו לי כמה דוגמאות, עובדה שעובדה שלמה, עובדה 98, הייתה בבני ברק, חטיבת הנחל הייתה בירושלים, לא יאומן הדברים שאנחנו מדברים עליהם שנינו עכשיו, שחטיבת הנחל בירושלים, עובדה 98 בבני ברק, אבל כולם חזרו לבסיסיהם בשלום, כל חיילי פיגוד העורף של היו במילואים במשך למעלה מ-50 יום, גם הם שוחררו, אז צהל מתכוון בתוך שבועיים ימים להחזיר את כל החיילים שלו למערך האימונים והמערך של התעסוקה המבצעית, חוץ מאשר את אגף המודיעין. אלו ימשיכו ויעשו את הפעולה החשובה ביותר, ובעיקר את כל הנושא של ההתמודדות עם מכשירי הנשמה. היחידה של הטכנולוגית של צה"ל פיתחה בחודש האחרון 300 מכשירי הנשמה, הם מתכוונים להגיע ל-1,000, ואפילו ישמע לך הדבר הזה הבא מוזר, מדינת ישראל דרך המנגנון הזה מתכוונת אפילו לייצא אותם לחוץ לארץ, כדי שיהיה לנו גם משאבים כספיים. יש כאלה אפילו שמטפלים ברישום פטנט על שמם, הפיתוח על הטכנולוגיה המשמעותי ביותר היה סיכרון של כל הדברים. הנה חזרנו שנינו לאהובנו כוכבי, הוא בראשית דרכו לפני שנה ורבע אמר אני רוצה שיהיה שילוביות, שכל הגופים ידברו אחד עם השני. עכשיו זה בא לידי ביטוי במאבק הזה נגד הקורונה. טוב, אני ממשיך לדלג איתך מנושא לנושא בקצרה. אני שומע היום איזה גורם בכיר שאומר שבעצם הצבא ויתר על בסיס צאלים, הוא לא מתמודד בצורה רצינית עם הפריצות של הבדואים, תגובה שלך, תגובה של מישהו בצבא על הדברים האלה?
שזה לא גורם בכיר, זה מישהו מאנשי המילואים שמאוד אכפת לו ממה שקורה בצהלים, בצהל אומרים לא היה ולא נברא. לא היו גנבות? נבקים. היו גנבות, אבל זה בגלל שזה בסיס ענק, בסיס שגובל בשטחים של חול, בסיס שגובל באמת באזורים שנוגעים בהתיישבות בפסורה הבדואית, ובמקרה בחודש הזה בגלל שבשל כל העובדה של הקורונה, פחות נמנעים מלגעת בגדרות, פחות נמנעים מגע בין האנשים, אז לכן הייתה מציאות כזאת. לא היה גורם בכיר בצה"ל שדיבר על כך, בדקתי את הדברים הללו לאשתורם. אוקיי, בוא נחזור לסוריה לסיום. צהל, איך אומרים אצלנו? חוגג. חוגג, מה קורה? תשמע, ברגע ששר הביטחון בנט אמר בשבוע שעבר שאנחנו פועלים בסוריה בשני מישורים, גם כדי לפגוע במטרות האיראניות או באינטרסים האיראניים, וגם כדי להרחיק את האיראנים, ואשר אתה מקבל גם ביום חמישי האחרון, ביום האחרון של החודש הקודם, חודש אפריל, בפעם החמישית תקיפות בסוריה, למרות שמדינת ישראל לא לקחה על עצמה אחריות, אתה יכול להבין שלמי שיש כאן אינטרס שהסורים לא יהיו על הגדרות, בהחלט פעילות מבורכת. לסיום, האם הצבא צופה תגובה איראנית, סורית, חיזבאלאית? לא בשלב הזה. בשלב הזה נראה שכולם באמת עסוקים לא רק בקורונה, אלא כולם מבינים שהמציאות הזו שבה מישהו פועל בסוריה היא לא לטובתם. שכן עצם העובדה שהם נמצאים בסוריה היא כבר באוכרם. מה אתם יש לכם לחפש בסוריה? האמריקנים דרשו מכם לא להיות שמה, הרוסים דרשו מכם לא להיות שמה, אז מוטב לכם לא להיות שם, לכן בשלב הזה הכל בסדר. קובי פינקלר, תשמור על עצמך, תודה רבה. תודה, ערב טוב. תכף נשוב. ערב טוב לדוקטור הדר ליפשיץ, החוג לזרות מכללת אפרתה. ערב טוב. טוב, לפני 100 שנה, ועידת סן רמו, למה היא חשובה ועידת סן רמו? ואני אשאל אותך מיד גם, למה אף אחד מהצופים שלנו, לדעתי, לא יודע מה אנחנו רוצים ממנו. טוב, סן רמו זה החלטת חבר הלאומים, כן. ומאושר אחר כך באום, שארץ ישראל כולה מיועדת להיות בית לאומי לעם היהודי. ואסור סליחה, למצוא... זה לא מדויק, היא לוקחת את הצהרת בלפור, ומצרפת את זה, היא נותנת מנדט לבריטים, ועם המנדט הבריטי היא נותנת גם את, מצרפת את הצהרת בלפור. החלטת סן רמו מאשררת, הצהרת בלפור זה הכרזה של מעצמה אחת. בריטניה ב-1917. בריטניה ב-17. כן. בסן רמו זה כל המעצמות, אחרי זה זה האום, דבר אחד. דבר שני, בסן רמו ולא בבלפור כתוב שכל ארץ ישראל היא לעם היהודי. וחזרה מחדש כאילו, שם... וכתוב שם על בסיס הקשר ההיסטורי. כלומר, זה שייך ליהודים, זה ייסוד מחדש. אז זה מדהים. אז אם זה ככה, למה אנחנו מציינים פה, הסיפור הוא בלפור כל הזמן, ולא סן רמו, לכאורה שהוא יותר חשוב, כי בלפור היה הראשון? יש, בלפור היה הראשון, בלפור היה פריצת הדרך. בלפור פרץ הדרך, וסן רמו ביסס את זה. אבל התוקף המשפטי הוא על סן רמו. כי סן רמו זה הכרזה של מעצמה אחת, וזה אישור של כולם. וסן רמו נתן לנו את התוקף לכל ארץ ישראל, והתביעה... רגע, כשאתה אומר כל ארץ ישראל, על מה אנחנו מדברים? ארץ ישראל על שתי גדותיה. מהים עד הירדן. לא. מהים עד המדבר, ממטולה עד הנגב, מהים עד המדבר. כולל עבר הירדן. כולל עבר הירדן. הכל. כל ארץ ישראל, עכשיו, זה דרישה של התנועה הציונית כולה. הראש הממשלה הכי יוני שהיה בישראל, משה שרת, אמר ב-37, כבר התייחס לסן רמו ל-22 שלקחו לנו את זה, אז הוא אמר, קטעו איבר מגופנו. משה שרת היוני, שאחרי זה רב עם בן גוריון, אומר, קטעו איבר מגופנו על עבר הירדן? כן. באמת חידשת לי. אני סיפרתי, כתבתי במאמר, שאני הייתי תלמיד תיכון, הגיע חבר הכנסת יצחק רבין, והוא אמר, הוא הסביר את העמדה של פשרה טריטוריאלית, והוא אמר, אני בטוח שבהמשך ההיסטוריה היהודית, מדינת ישראל תשלוט על כל ארץ ישראל, גם עבר הירדן המזרחי. חבר הכנסת רבין, מתי אמר את הדבר? רבין, אמר את זה ב-80. אבל הוא אמר, בשלב הזה אנחנו לא יכולים לשלוט אפילו על כל ארץ ישראל המערבית. אני יכול לבקש לך, פשוט אולי תפסיק קצת לדבר, כי דודו אולצמן עוד מעט צריך פה מכונות הנשמה, אז אני מציע לא לעשות לו פה את כיף לב. למה? כאילו, מה אתה אומר לי? דודו אולצמן, אתה מבין על מדובר? לא, אתה... הוא מדבר, תראה מה קרה לנו. ראשי הציונות, חילונית, משה שרת, שהיה באמת יונת סחורה, זה נכון להגיד? הוא מדבר, קטעו לנו איבר על עבר הירדן. אחרי זה אנחנו גם מדברים על יהודה ושומרון מוותרים, אתה והחברים שלך. אתה מבין על מה אני מדבר? תראו, הוא צוחק, נו מה, תענה. אני אגיד לך למה אני צוחק, מכיוון שדעתי יותר גרועה מדעתך, ואתה אומר לי בסוף שאני עוד יותר
רך ממך. מה זה גרוע? גרוע? אני אומר, אני רוצה את הכל. לא מוכן לתת, לא מוכן לחלק, לא מוכן להחזיר. לא בעד זה שעכשיו אנחנו נספח. הכל שלנו. אוקיי? לא, בן גוריון הלך בדרך אחרת. מה הוא עשה? בן גוריון ב-49, בהחלטת כ"ט בנובמבר, החליטו מדינה יהודית, מדינה ערבית, גבולות וירושלים. מגיעה הכרזת העצמאות ב-14 למאי, בישיבה במועצת העם, אומר מאיר וילנר, נציג הקומוניסטים, תכניסו להכרזה שתי מדינות לשני עמים. עונה בן גוריון, אני משאיר את זה פתוח להתפתחויות. והוא כותב מההכרזה, הוא לא אומר אני רוצה את הכל, הוא אומר מה הוחלט? מדינה יהודית. זהו, לא אומר יותר. אבל לא אני, אומר... זאת הבעיה. למחרת מלחמת השחרור, אומר בן גוריון, ממשלת בן גוריון ומשה שערי צר החוץ, החלטת כ"ט בנובמבר מתה, ירושלים בירת ישראל, בניגוד לכ"ט בנובמבר. נדמה לי שהייתה החלטה גם, היה דיון בממשלה אם לכבוש את יהודה ושומרון, ויש איזו החלטה, נקראת ההחלטה, הצער על ההחלטה או משהו כזה, ב-5-4 נדמה לי משהו כזה, שבסוף התקבלת החלטה לא לכבוש את יהודה ושומרון, כבר אני מדבר ב-48, אבל הם דנו בזה. יגאל אלון רוצה לכבוש כבר ב-48 את יהודה ושומרון, ובן גוריון חושש שיהיה לחץ בינלאומי, ולא נוכל להחליט. בן גוריון יצר את המדינה, נתן את הגושפנקה למדינה בעצם זה שהוא לקח על דעת עצמו והכריז, אבל הוא פתח פתח דודו להמשך. אבל הוא לא סיים את העבודה, וזאת הבעיה הקשה שאנחנו עד היום בעצם בוכים עליה. כי אם הוא היה מקבל את ההחלטה ללכת על כל השטח, אני חושב שהיינו היום במצב אחר לחלוטין. תגיד לי, בירדן אם אתה אומר סן רמו, זה היום מזיז למישהו? או כאילו, עדיין יש לזה תקפות משפטית, או שזה כבר לא רלוונטי? יש לזה מאוד תקפות. יש חוק ירדני שאומר שאסור ליהודי לרכוש קרקע בירדן. וכל זה בגלל שהיהודים רוצים את עבר הירדן. הם מודעים לזה. בוודאי שהם מודעים לזה. התנועה הציונית רוצה תמיד את עבר הירדן. יגאל אלון, ערב מלחמת ששת הימים, היה ויכוח, היה שר ביטחון דגול, לוי אשכול, אמרו שהוא לא טוב, הביאו את דיין. דיין. ואז לוי אשכול אומר, טוב, אם כבר, אז יגאל אלון. ו-unfortunately, דיין נבחר כשר הביטחון. יגאל אלון, אחרי המלחמה, אמר לבגין, אם אני הייתי שר ביטחון, לא הייתי יוצר בנהר הירדן. אתה צוחק עכשיו. בספר של אריה נאור על מנחם בגין, הוא אומר שאלון ב-70 או ב-69, אומר לו, לא הייתי יוצר בנהר הירדן. ואגב, יגאל אלון גם לא היה סוגר את הגשרים. מה שדיין עשה, סגר את הגשרים, והחזיר את הערבים שיצאו מירושלים לכיוון ירדן. יגאל אלון במלחמת השחרור, כל מקום שהוא היה לא נותרו ערבים. לא בכיספלוג'ה, לא ברמלה לוד, ולא ב... תגיד, יש מצב שאנחנו לא מוכרים מספיק טובה ותודה ליגאל אלון, שהיה ראש ממשלה לדעתי לשבועיים, ועשה פה עבודה אדירה? יגאל אלון בעיניי הוא המנהיג הציוני החשוב ביותר מהקמת המדינה. בהקמת המדינה מה? היו שני מנהיגים צעירים. היה את בן גוריון ואנשים סביבו אפורים, והיו שני מנהיגים צעירים קריזמטיים, מנחם בגין ויגאל אלון. את בגין בן גוריון ניסה להרוג באלטלנה, ויגאל אלון שהיה בוודאי המצביע החשוב ביותר בצבא ב-48, הוא זרק אותו מהצבא. וב-80 שניהם עמדו להתמודד, בגין מטעם הליכוד, ויגאל אלון עמד להתמודד מטעם העבודה. ואז הוא חטף את כפלב. ונפטר בגיל 62. אבל יגאל אלון הוא היה, גם בתחום הזה, יגאל אלון ביולי 67, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא מגיע לממשלה ואומר מה המטרות שלנו, ארץ ישראל, גבולות ברי הגנה ודמוגרפיה. והוא אומר, לכן הוא מציע את תוכנית אלון, והממשלה כולה מתנגדת, אומרת, מה פתאום אתה מציע לוותר? אמר אלון, עוד התגעגעו לתוכנית שלי. הוא צדק. יגאל אלון ב-48, אחרי הסכם הפסקת האש, שהכליל את המשולש, הוא אומר, מה הניצחון הגדול, שעוד ערבים בשטח שלנו? תגיד לי, למה הוא נמחק במשפט לסיום? למה לא זוכרים את יגאל אלון? עוד תזכרו. קצר. יגאל אלון הוא המצביע הגדול ביותר, הוא המנהיג הציוני, רבין הוא תלמיד שלו, רבין ערב הרצח שלו, באוקטובר אומר בכנסת, נועם בכנסת, מה יהיה הסדר הביטחון לעתיד לבוא? ירושלים המאוחדת, בקעת הירדן במובן הרחב ביותר שלה, גושי יישובים, כל זה זה תוכנית אלון. דוקטור אדר ליפשיץ, חוג לאזרחות מכללת אפרתה, נעמת לנו מאוד, תודה רבה. תודה לך. שוב פרסומות, תכף נשוב. הרב יוסף חיים בולטון, הכנסת תורחים בולטון מהר מירון, ערב טוב. ערב טוב מאוד, שלום וברכה. מה שלומך הצדיק? ברוך השם, בסדר גמור. צריך להגיד, בסדר גמור, צריך להגיד, התארחנו אצלך ביום חמישי שעבר, היה אירוח למופת, אני ממליץ לכל מי שמגיע לאזור המירון לבוא אליכם, אירוח בולטון, תגיד לי, איך מתכוננים לקראת הציון, ההילולה של רשב"י, ל"ג בעומר?
תראה, מתכוננים בלב ומתכוננים במקום, וההתרגשות גדולה מאוד כמובן, כי ל"ג בעומר מגיע ושמחה תהיה ככה או ככה. וזהו, אנחנו מקווים שבעזרת השם המצב ישתפר, וכן המוני ישראל שרוצים להגיע יוכלו להגיע בצורה נוחה ובריאה. רגע, נדמה לי... להריח. נדמה לי שנכון לעכשיו... יש שלוש מדורות מאוד מצומצמות, מספר עשרות אנשים. לא עשרות, איזה עשרות? 40 אנשים. לא, מדברים על כמה מאות שיהיה אפשר שמה. בוא תעשה לנו סדר, הרב בולטון. מי איתך שם באולפן? דודו אולצמן, הוא מדליק מדורות, מדליק מדורות ידוע. אבל לא בהר מירון. בחור, יפה מאוד, בחור מדליק. אז תראה, אני אגיד לך, כרגע שום דבר לא רשמי. כמובן שמנסים לעשות את הכל כמה שיותר מצומצם, ולצמצם שיבואו כמה שפחות אנשים, כדי שכמה שפחות חלילה וחס יכולים חלילה וחס להיפגע. מה יהיה בסוף? נגיע להדלקה ונראה מה יהיה. תגיד רק לסיום, אף אחד לא יודע להגיד תכמת. איך פונים אליכם? איך מגיעים אליך? מי שרוצה לפנות אליכם? מי שרוצה לפנות אלינו, אז ככה, אז קודם כל יש אצלנו את האפשרות לפנות אלינו ולשלוח שמות שנזכיר אותם בלאג בעומר אצל רב שימן, וזה שירות שאנחנו נותנים כל השנה והוא חינם. וזה דרך המספר הטלפון שלי, כן. 0523, כן. 801, כן. 878, אני מקבל אס-אמסים, אני מקבל וואטסאפים, 24 שעות ביממה, ואם זה מקרים דחופים, אז אני עולה מיד. הרב יוסף בולטון, תודה רבה לך, יישר כוח גדול. תודה רבה גם לכם, ושיהיה לג שמח בעזרת השם. חג שמח. חג שמח, דודו משפט. לג שמח, חג שמח. אני אומר לך, במירון יהיו לא עשרות, אלא מאות, ודבר נוסף אני אומר לך, תקשיב טוב, אנחנו הולכים לממשלה ימנית, ככה אתה חושב? כן. אני אומר שיהיו במירון אלפים. דודו אולצמן התותח, תודה רבה לך. מיד אחרינו בשעה וחצי, המשדר המרכזי עם אמיר גיבגי. עוד לפני כן, מובלעת צפר, בערבה, סוף. אחרי 38 שנים שבהם החקלאים מיישוב צפר גידלו בתוצרת חקלאית, בסוף השבוע שעבר זה נגמר, לצערנו. החקלאים פרקו את כל בתי הרשת שבהם גידלו פלפלים, דלעת, פרחים, ועוד תוצרת חקלאית לתפארת מדינת ישראל, ואף נאלצו להשמיד הרבה מהתוצרת שגידלו. ארז גיבורי, חקלאי מצפר, אמר שהפינוי מזכיר להם את מה שעברו המפונים בגוש קטיף. יורם כהן, התותח, היה עם החקלאים במובלעת שבשטח הירדני, והוא מביא משם את התמונות והקולות משם. הנה הכתבה, להתראות לכם.